כך נשמע היום הדרמטי ביותר במבצע צוק איתן. כמו כן אני צריך דחוף, מי שראה פיזית את האירוע שידבר איתי עכשיו, דחוף. זה אמור להיות לא מס, או אמור להיות צ'ץ', תעתרו לי אותו, עבור. קודקוד כאן משנה חיובי, זה צ'ץ' היה איתו בחוליה, עבור. שצ'ץ' ידבר איתי, אני חייב אותו עכשיו, תעתרו לי אותו, איפה צ'ץ'? הראשון באוגוסט 8 בבוקר, שעת תחילת הפסקת האש עם חמאס. אחרי לילה של ירי מסיבי למרחב החקלאי שנמצא צפונית לרפיח, כוח מפלוגת הסיור של חטיבת גבעתי מנסה לאתר מנהרת טרור. הכוח העיקרי שמנה 6 לוחמים מתפצל לשתי חוליות. את אחת מהן מוביל מפקד הסיירת, רב סרן בניה שראל, עם קשרו ליאל גדעוני והקצין הצעיר סגן הדר גולדין. ב-9 בבוקר בין חממות, חושות ואזור המכונה בעגה הצבאית מלוכלך, הם מבחינים בדמות חשודה מכמה מאות מטרים. הדמות, שאינה חמושה, נעלמת כלא הייתה. בהמשך התברר כי מדובר בתצפיתן של חוליית החטיפה. הכוחות מבקשים אישור לירי פגז למרחב החשוד, ומקבלים תשובה שלילית בגלל הפסקת האש. ב-9:16 חוליית חמאס מגיחה ממנהרה שהסתיימה בבודקה חקלאי ופותחת באש תופת מטווח קצר לעבר החוליה של מפקד הסיירת. בניה מספיק יחד עם הקשר שלו ליאל לראות במחבלים ולהרוג אחד מהם. בשחזור הקרב חודש אחרי נסגר מפקד הגדוד ג'ינו ברגעים הדרמטיים. כשאני מתחיל לצאת כבר אני מבין שיש פצוע, 1 או 2, אני באמת לא זוכר, אמרו לי שיש פרחים. עונה לי הסמ"פ, אומר לי שזה מגע באש, אנחנו קודקוד לא עונה. מתחיל לברר נתונים, לנסות לשאוב נתונים איפה זה בדיוק ומה אני... אתה עולה מולו? כן, לא עונה. קשר שלו גם לא עונה. נכון. חוליית חמאס מספיקה להיעלם חזרה למנהרה עם גופתו של גולדין. הקלטות קשר צה"ליות שאנחנו חושפים כאן לראשונה מספקות הצצה נדירה לקרב החריג. כך מתחיל יום שישי השחור ברפיח. כאן משנה קורא בשלך עבור. משנה שם בכל פנייה תעבור. משנה גדוד 52 מחלקת טנקים לטובתך עבור. רק מחלקה, אני צריך אותך לבידוד השכונה שמצטפון למחנה האימונים. תקצר אותה עבור. בשעה הראשונה אחרי תקרית החטיפה, מפקדי גדוד הסיור של גבעתי, המג"ד, סגן אלוף אלי ג'ינו ושני המ"פים שנותרו, סרן שמואל ורב סרן דוד, עושים הכל כדי למצוא קצה חוט שיוביל למיקומו של הקצין החטוף. החשד הראשוני שעולה, מנהרת החטיפה מסתיימת במסגד. מסוקי קרב מפציצים יעדים חשודים, סמוך לקצינים שסורקים באש מבנים חשודים. מח"ט גבעתי והמג"ד ג'ינו ממהרים לגבש את תוכנית ההתקפה. מסגרת 4, בכתרת, את השכונה, כולל המבנה הנוסף שראינו אותו בשכונה הקטנה, היא תהיה לך מסך מאבטח, עד כאן עבור. מרגע זה אתה מתחיל לייצב מצב ולהתחיל לעצור אנשים שנמצאים ברחוב. תחנות קודקוד, ממתינים לירי מיד לאחר מכן. התקפה של המסגד, לתקוף מסודר ולנסות להגיע לפרטים, לראות אם יש לנו שם משהו. קודקוד, אתה גזרתך, חוסם את טנקר, מבודד אותו צפונה ומזרחה. קודקוד, עוד עבור. אנחנו בעצם יוצאים אני במסגרת, תסתערו אותנו למסגד, עד כאן עבור. עד כאן, נמשיך. חיזור הפקודות שלא הפקודות, וניכנס חזק עם פגזים וריפוי ונתאר את המבנה שם עבור. כרגע משימות מיד עם הסיום של הירי, סריקות של מספר מוקדים, סריקת המסגד, באחריות קודקוד, קודקוד תאשר. תוך כדי המרדף אחר חברם, הכוחות נתקלים בקשיים תחת אש, אמצעי לאיתור מנהרות שמתקלקל,
שרשרת מטענים שמשוגרת למחנה חמאס ולא מתפוצצת, והידיעה שכל ירי שלהם ככל הנראה מסכן גם את חברם הדר גולדין. עולם קודקוד נופלים יש פה נפילות, תוודאו זה שלנו. קודקוד נפילות מאוד קרובות אלינו, אתה מזהה בו? הכבל נקרא לנו, כרגע אנחנו מחליפים אותו. כמה זמן? תנו לי זמן, עבור 5 קנות. יאללה, תעזו. אני פה מאחורי הכוחות שלך, מזהה את המסגד ואת ההתקפה של התפבור. רצים לא רחוק פה. דין כאן כספיתון שלילי, לא רצה להיכנס ללכה. אירוע חטיפה לוקח דקה, כאילו גג. אנחנו עכשיו באיזשהו קטע של זמן. אם יש חטוף, הזמן עכשיו משחק, הכי קריטי. הלוחמים חייבים לפרוץ למחנה האימונים של חמאס, אבל שוב מסתבכים. המג"ד ג'ינו לא מוותר, הוא מגבש תוכנית חלופית. אני צריך מישהו להיכנס לתוך הפוטפת בשביל זה אני מבקש חיפוי, כי אני לא להיכנס למתחם. קיבלתי, כאן קודקוד. תתכנס פנימה קצת, תזיז פנימה, תחפה לקודקוד. דין, הוא ייכנס ולא יתפוצץ, הוא חייב לחמץ את זה שתית איתה לקרקע. תחזר ברגע שהוא יפיל את זה, תהיה מוכן לזינוק לאחור, עבור. דין כאן קודקוד, אין ברירה, אין ברירה. תפרוק, תחמושו בחוץ, תחפה על עצמך ותזום. דין כאן קודקוד, אני יורה, יש חיפוי לך עבור. דין כאן קודקוד, קיבלת, יש לך חיפוי מקודקוד בעצמו. רצאי להיכנס, עבור. הכוחות מצמצמים מגע לקראת המנהרה אליה נכתב גולדין, אבל תקלה רודפת תקלה. דווקא האמצעי הקריטי ביותר עבור הכוחות לאיתור מנהרות שובק חיים. אין לכם מה, עבור! אנחנו דאף במחץ להביאות, אני אעלה מלום שוב. עוד זה דחוף, קדימה, כמה שיותר מהר, תפל בזה, משימתך, לתפל ומשנה מהלומה יגיע, ייכנס פנימה, יביא את הזוג מדהים, עבור. תוך שעה קלה, לוחמי הפלס"ר שנותרו ללא מפקדם בניה מקבלים מפקד חדש. זהו רב סרן ניר בן חמו, ששימש כסגן הנוסף של מפקד הגדוד במבצע, וכך זה נשמע. משנה ב', אני לקחתי פיקוד על מהלומה, עד כאן? כאן משנה ב' קיבלתי, בסדר גמור. אני קודקוד מהלומה, אני עכשיו נמצא איפה שאפיר את המנהרה, דרכך אני קודקוד, לא ינסים אותו. בשיא הלחימה הכוחות יורים מאות פגזים ופצצות לעבר מטרות חשודות בלב השטח הבנוי. לטענת הפלסטינים, מאות אזרחים בלתי מעורבים נפגעים. גם המג"ד מזהה זאת וממהר לעצור את כוחותיו. תחנות כאן קודקוד. חוזר שני, תפסיקו עם הירד! תפסיקו עם הירד! אתם יורים פה מפגרים, אתם תערכו את זה שני, די! יש לי כבר הרוגים, מפגרים! תמתינו רגע! حاولت لم تقدر أن تصل نهائيا. ضرب عشوائي سيارة ماشي يضربوها، إسعاف ماشي يضربوه، توك توك ماشي يضربوه، على المباشر قذايف دغري اضرب كل دار دغري على الدار دور عشوائي دور بقدروا بال 150 200 شهيد موجودين. בשעה הזו גל של שמועות מציף את המדינה על קרב קשה עם חיילים הרוגים וחטוף. ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל מקבלים אישור סופי לרגע ממנו חששה ישראל יותר מכל. חמאס הצליח לחטוף חייל. אנשי חמאס הם אלו שהפרו את הפסקת האש. הם אלו שהרגו את רב סרן בניה שראל וסמל ראשון ליאל גדעוני זכרם לברכה וחטפו את סגן משנה הדר גולדין. That soldier needs to be unconditionally released as soon as possible. ברשת הקשר נשמעו היטב רגעי הדרמה של שיא הקרבות. נוהל חניבל מופעל ואלו קולותיו. קודקוד כאן משנה, אחרי שתי פגזים בבית, קודקוד כאן משנה, פגיעה בבית עם המחבלים, קודקוד כאן משנה, עוד פגז, לבית עם הגג האדום, נוריד את הראש, יורים מעל גייסות, עבור. בשלב זה סריקות ראשונות שביצע סגן מפקד הסיירת, סגן איתן חושפות. פריטים אישיים של גולדין נמצאים עמוק במנהרה. יש פה ירי נקט, נורא
עברי, אני ממשיך את הסריקות מהרחב, טנק לטובתי. המג"ד ג'ינו מורה שוב לכוח מהפלסר לרדת פנימה ולאתר את הציוד של גולדין. קוד, המשימה היא פשוטה. יחבור אליכם משנה פלסר. ייכנס עוד הפעם פנימה, להוציא את המדים החוצה, כמה שיותר מהר. מי שיש שם שיודע לעשות את זה, שייכנס. דבר נוסף, יחברו אליכם מאוד מעט מנכ"ל. התחילו עבודה, אסור עבור. כאן קודקוד מהלומה, חיובי, אני בפיר. אני אכנס עם משנה מהלומה ואני אקבל לפה את מנכ"ל ואת כל הכוחות הנדסה. קיבלתי בהצלחה. חלק מהציוד של גולדין נמצא במנהרה בשעת צהריים מוקדמת, וממנו מבינים בפיקוד הדרום שאירוע החטיפה נעצר. גולדין לא בחיים, וככל הנראה גם לא חוטפיו. ארבעה חודשים אחרי הקרב ההוא ברפיח, כשאבק המלחמה מאחוריהם, לוחמי גבעתי חוששים שבקרוב יעמדו בקרב אחר לגמרי, בעקבות החלטת הפרקליט הצבאי הראשי, האם לפתוח נגדם בחקירה פלילית.